שלום לכולם, אני רוצה להגיד תודה רבה רבה על הרפטור הזה. אני מכיר את בן מאז שהייתי עוד לוחם בצבא בגוש עציון, והוא עזר לנו עם מלא ציוד צבאי שהוא תרם לנו ועזר לנו שמאוד מאוד מאוד מקצע אותנו. עכשיו בן ראה שסיימתי קורס חופשים במדע, הוא הביא לי את הרפטור הזה. הרפטור הזה בעיניי הוא משהו שהוא מאוד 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 חשוב, כי בשטח אנחנו צריכים לשבור זכוכיות, אז יש לנו איך לעשות את זה, ולגזור דברים קשים, אז יש לנו איך לעשות את זה. וזה בעיניי משהו שמאוד מאוד שמחתי ורציתי לקבל, אז אני מאוד מאוד מעריך, תודה רבה רבה, ולהתראות.